חזון המכונית החשמלית על כבישי ישראל קורם אור וגידים, או יותר נכון לומר פח וסוללות. היום מושק רשמית בבית הנשיא הפרויקט שהגה שי אגסי, כשחברת רנו ניסן היא זו שעתידה להתחיל בייצור המכוניות, מהדיבור של נועה קופ ונוגה ניר נאמן. המכונית הטובה בעולם, הטובה ביותר עבור העולם, המכונית החשמלית. ועדיין כמו חלום ירוק רחוק ובלתי מושג, מדינה שלמה שמבטרת על דלק ונוסעת ממכוניות חשמליות. אבל היום, משהו בחלום הזה, חלום של איש אחד, מתחיל להתגשם. אני שמח לבשר כי מצאתי יצרנית רכב גדולה, רנו ניסן, למעשה שתי יצרניות, הרביעית בגודלה בעולם, מוכנה לייצר עבורנו מכוניות חשמליות. נשיא חברת רנו ניסן, חברת הרכב הרביעית בגודלה בעולם, חתם היום על מזכר הבנות עם שי אגסי, יוזם מכונית החשמלית, לשיווק המוני של המכוניות הירוקות בישראל. We have for the first time in history created the conditions to mass market electric vehicles in a country, Israel, starting in 2011. מכונית שנוסעת על חשמל. זה נשמע עדיין כמו חלום רחוק, מדינה שלמה שמבטרת על דלק והמכוניות שבה נוסעות על חשמל, אבל היום משהו בחלום הזה אולי בכל זאת מתחיל להתממש. הפרויקט למכונית חשמלית ידידותית לסביבה שהושק היום במעמד ראשי המדינה. המטרה שימוש המוני ב-2011. אם תרצו, אין זו אגדה. עופר חלפון. האם בשנים הקרובות נראה פחות ופחות מכוניות שפולטות עשן ומזהמות את הסביבה? אם להסתמך על החגיגה היום בבית הנשיא, הקונו למהפכת הרכב החשמלי מבית היוצר של שי אגסי וחברת רנו. ב-2011 מבטיחים לנו היזמים, במקום לתדלק את המכונית, נעצור להתנעה חשמלית של הרכב. בדיוק כפי שמתינים את הטלפון הסלולרי, כך נתין את הרכב בחצי מיליון נקודות התנעה ברחבי הארץ. המטרה היא להגיע לשיווק של 10,000 מכוניות חשמליות בישראל בשנה. אבל גם היזם לא בטוח שזה יקרה כל כך מהר. לא מחליפים תעשייה של 127 שנה ביום אחד. אבל צריך לעשות את היום הראשון הזה כדי להתחיל את התהליך.